שלום וברכה. התפילה היא דרך קודם כל להתקרב אל הקדוש ברוך הוא, וגם להוציא מהכוח אל הפועל את השאיפות שלו, השאיפות הפרטיות והשאיפות הכלליות. לפעמים אנחנו גם זוכים שהבקשה הספציפית שביקשנו מתקיימת אצלנו, אצל כלל ישראל, אצל הדורות הבאים. אבל בראש ובראשונה זו דרך להתקרב אל השם. הפרשה נפתחת בתפילתו של משה, ואתחנן אל השם בעת ההיא לאמור. והגמרא במסכת ברכות לומדת, לעולם יסדר אדם שבחו של הקדוש ברוך הוא, ואחר כך יתפלל. מנהלה ממשה. הנה, משה פונה לקדוש ברוך הוא ואומר, קודם כל, השם אלוקים, אתה אכילות להראות את עבדך, את גודלך ואת ידך החזקה. קודם כל משבח משה את הקדוש ברוך הוא, אשר מי כל בשמיים ובארץ, אשר יעשיך מעשיך וכגבורותיך. ורק אחר כך הוא אומר, ברנה ואראה את הארץ הטובה הזאת, אשר בעבר הירדן. כלומר, קודם כל השבח, ואחר כך התפילה. באופן פשוט זה נראה חלק ממערכת הלכות התפילה שקשורות לעמידה לפני מלך. איך אדם עומד לפני מלך? הוא מתלבש בצורה מכובדת, הוא מתרכז בתפילה שלו, והוא גם קודם כל משבח כמו שאדם עומד לפני מלך. אבל בעומק הדבר אומר הרב קוק בעין היה, שיש פה גם הבנה יסודית במהי התפילה. כאשר אדם משבח את הקדוש ברוך הוא קודם כל, הוא מזכיר שהקדוש ברוך הוא אינסופי והוא מוחלט והוא בלתי ניתן לשינוי. כי סתם כך אדם ניגש לקדוש ברוך הוא להתפלל על משהו, מתפלל לפרנסה, מתפלל לזה שהוא חבר חולה. מה הוא ישכנע את הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא קודם חשב שהחבר החולה הזה צריך להיות חולה, והאדם הזה ישכנע את הקדוש ברוך הוא שהחבר צריך להיות בריא. זה כנראה לא יקרה, הקדוש ברוך הוא מוחלט ואינסופי, אנחנו לא משנים בו משהו. אנחנו משנים בנו. אנחנו מתקרבים לקדוש ברוך הוא ואומרים לו, הקדוש ברוך הוא החבר הזה חולה, אנחנו רוצים שהוא יהיה בריא. זה חשוב מאוד, הוא יוכל לעשות הרבה דברים בעולם. מתפללים על הפרנסה, שהקדוש ברוך הוא נותן לנו כלים לממש את השאיפות שלנו בעולם, על הילדים, על החינוך, כל הדברים שאדם מתפלל עליהם, זה כי הוא רוצה להוציא מהכוח אל הפועל את הכוחות שיש בו, אז הוא מתקרב אל הקדוש ברוך הוא. אצלנו מתרחש השינוי, ואז העולם כולו נעשה טוב יותר, וזכאי לקבל את השפע האלוקי בצורה טובה יותר. זה גם חלק מהמערכות הרוחניות שמנה הקדוש ברוך הוא בעולם. כמו שאומר רש"י על פי מדרש בפרשת בראשית. כי לא המטיר השם ואדם עין לעבוד את האדמה. לעבוד את האדמה, כלומר להתפלל. אם עדיין אין אדם שיתפלל, מה פתאום שירד גשם? אדם מתפלל, ואז יורד גשם, ואז תומך העשב, ואדם אוכל, ויש כוחות בעולם, והוא שוב מתפלל, ושוב יורד גשם. כלומר, זה חלק מהדרך להביע את הרצון והשאיפות של האדם בעולם. להתקרב אל הקדוש ברוך הוא, להצדיק את הטוב והשפע שהקדוש ברוך הוא נותן לעולם. ואז באמת העולם נעשה טוב יותר, ואדם יכול לזכות גם לקיים את הבקשה שהוא ביקש. ואם לא, אז כוחות אחרים בעולם מתמלאים. אז הברכה שלו, השאיפה שלו, התפילה שלו, יוכל להתקיים או אצל אנשים אחרים, או אולי בדורות הבאים. כי באמת היה קשה, הרי תפילתו של משה לא התקבלה. אז למה מזה אנחנו לומדים איך מתפללים? אבל זה פשוט. מכוח תפילתו של משה, 2000 שנות גלות שעם ישראל מתפלל להיכנס לארץ. וגם הפסוק המסיים, כשהקדוש ברוך הוא עונה למשה ואומר לו, רב לך, אל תוסף דבר עליות בדבר הזה. בסופו של דבר הוא אומר, וצו את יהושע וחזקהו ואמצהו, כי הוא יבוא אל הארץ, והוא ינחיל את העם. כלומר, יהושע כן נכנס לארץ, ויהושע הרי הוא תלמידו של משה. הבחירה של יהושע הייתה בפרשת פנחס. הברכות ליהושע תהיה בפרשת וילך. למה כאן מסיים הפסוק, וצו את יהושע וחזקהו ואמצהו? כי זו הבטחה למשה מכוח תפילתו שיהושע ייכנס לארץ. הנה, משה, אתה אומנם לא תיכנס, אבל תמיד שלך יהושע, הוא יעשה את זה, ורש"י מביא על פי המדרש, זו הבטחה, יהושע יכניס את עם ישראל בכל מקרה, עם ישראל לא ייכנס בלי יהושע. אנחנו מתפללים אל הקדוש ברוך הוא יום-יום, מבקשים שיעזור לנו להחזיר את החטופים, לנצח במלחמה הזאת. אנחנו מזכירים יום-יום לפני הקדוש ברוך הוא, שאנחנו, הדור של יהושע, 2000 שנות גלות של בכיות, שעם ישראל המשיך את התפילה של משה, לא נענה עם ישראל ב2000 שנות גלות. ואנחנו, יש שנכנסים לארץ מכוח התפילות האלה, ואנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא, שיענה לא רק לתפילות שלנו, אלא גם לתפילות של כל הדורות הקודמים, ומכוח הדורות הקודמים האלה, ישחרר את החטופים, ירפא את הפצועים, ויביא לעם ישראל את הניצחון, שהוא כל כך מתפלל וכל כך זקוק לו, בימים האלה שהם ימי נחמה. שבת שלום וברכה.